וכדור משחקים בחוץ, בחוץ מטיילים וגם רצים, רק רוצים, בחוץ מטיילים וגם רצים, לינדה. אם רק רוצים לחזור הביתה, לחזור הביתה. טוב, לצאת מחוץ לבית. חגי, יש לך חישוב? בוא עם נאווה, בוא. לא נתבייש. איפה אוכלים? בבית. מינה, בבית אוכלים, מינה, בבית. איפה משחקים? בחוץ. איפה מתקלחים? בבית. בחבל משחקים? בחוץ. תטייל. בחוץ מטיילים וגם רצים. אם רק רוצים.